בתגובותיה נוגעות ונגמלה. היו צריה לראש אויביה שלו, כי אדוני יוגע על רוב פשעיה. כל עליה הלכו שבים לפני צער, ויצא מבת ציון כל הדרה. היו צריה כי הילים לא מצאו מראה, וילכו ולא כוח לפני רודף. זכרה ירושלים ימי יונת עוניהו מודיה, כל מחמודיה אשר היו מימי כבש. בלחון אמה בידך ונוזר לה, ראו הצרים שחקו על משפטיה. את חטאה ירושלים על כן לנידה הראתה, כל מכבדיה הזילוה כי ראו ערוותה. גם הנה אינך ואתה שובחו.